שלום חבר'ה וברוכים השבים לגיבורי על באנימציה. אחרי שסקרנו את Wonder Woman ואת Hulk Versus, הגיע הזמן לזכור את אחד מסרטי האנימציה האהובים עליי בכל הזמנים, שמבוסס על אחד מהקומיקסים האהובים עליי בכל הזמנים, The Dark Knight Returns. ולפני שאנחנו מדברים על הסרט, תנו לי לנסות להסביר לכם את החשיבות של הקומיקס The Dark Knight Returns. הדמות של באטמן נולדה בשנת 1939 בתור גיבור על אפל ומפחיד שמתלבש כמו הטלף כדי להטיל אימה על הפושעים של גותם. אך בשנות ה-60 סדרת הטלוויזיה של באטמן הציגה את האביר האפל לציבור שלם שמעולם לא קרא חוברת קומיקס. הסדרה שהייתה מיועדת לילדים הציגה את באטמן כדמות צבעונית מצחיקה ודי מטופשת, והציבור הרחב היה בטוח שכך נראה ומתנהג גם באטמן בקומיקס. ב-20 השנים אחר כך DC ניסו כל מה שהם יכלו כדי להחזיר את הדמות של באטמן לאפיון המקורי שלה, אבל עולם הקומיקס עדיין נתפס בעיני הקהל הרחב כמשהו שמיועד לילדים בלבד. ואז בשנת 1986 פרנק מילר קיבל את המטלה ליצור סדרת קומיקס שתראה לעולם את באטמן באור חדש לחלוטין. פרנק כתב וצייר את סדרת The Dark Knight, שלא רק שנחשבת בעיני רבים ליצירת מופת ספרותית ולסיפור הטוב ביותר שאי פעם נכתב בעולם של באטמן, הסדרה גם אחראית באופן כמעט בלעדי להצלחה ולפופולריות שהאביר האפל זוכה לה מאז שנות ה-80 ועד היום. וכדי לחגוג את ההצלחה האדירה הזו, DC החליטו לתרגם כמעט אחד לאחד את ספר הקומיקס האגדי לשני סרטי אנימציה שיצאו הישר לדיווידי בשנת 2012 ו-2013. עלילת הסרט וגם הקומיקס מציגה לנו ברוס ויין מבוגר בהרבה ממה שהיינו רגילים לראות. באופן מסורתי גילו של ברוס ויין בקומיקס היה 29. הפעם הוא בן 55 ועברו כבר 10 שנים מאז שהוא פרש מתפקידו כבאטמן, בעיקר עקב רגשות אשמה על המוות של ג'ייסון טוד. בעקבות הפרישה שלו, גותם הפכה לעיר מוקת פשע שנשלטת על ידי כנופיית נוער אכזרית במיוחד שנקראת המוטנטים. ברוס לא יכול יותר לעמוד מהצד ולראות את העיר שלו נחרבת, והוא מחליט ללבוש שוב את תחפושת האטלף ולחזור להילחם בפשע. הפעם מצטרפת אליו בחורה בשם קרי קלי שלוקחת על עצמה את תפקיד רובין, וביחד הם מתחילים לטהר את העיר האהובה שלו מפשע ושחיתות. אבל החזרה של האביר האפל לגותם גורמת גם לכמה אויבים ישנים שלו לצאת מהמחבוא שלהם ולחזור להמלא לו את החיים, כשהאויב העיקרי שחוזר לחייו הוא כמובן הג'וקר. העלילה של The Dark Knight Returns היא בוגרת מאוד, סבוכה מאוד ורגשית מאוד. ברוס ויין הוא כבר לא הבחור הצעיר והחזק שהוא היה פעם. הוא מרגיש זקן, כועס ומדוכא מתמיד, אבל זה רק הופך אותו לאכזרי ומסוכן יותר ממה שהוא היה אי פעם. מבלי לעשות לכם ספוילרים, אני רק אספר שבשלב מסוים הפעולות הכל כך אכזריות של באטמן גורמות לממשלה לקרוא לגיבור העל היחידי שעוד היה פעיל לפני שבאטמן חזר, והוא כמובן סופרמן, כדי לנסות לעצור את האביר האפל. החלק בעלילה שמציב את באטמן נגד סופרמן היה ההשראה העיקרית לסרט באטמן נגד סופרמן שצפוי להגיע לקולנוע בעוד כמה חודשים. אז אם בא לכם לראות סרט אנימציה שעושה כבוד לאביר האפל ומראה לכם עד כמה קשוח, אכזרי ואפל באטמן באמת יכול להיות, אין בחירה מוצלחת יותר מ-The Dark Knight Returns לטעמי. האנימציה מדהימה ועוקבת בצורה מושלמת אחר הקומיקס, העלילה מרתקת והדיבוב של כל הדמויות פשוט נהדר. את באטמן עצמו מדובב בצורה נהדרת פיטר וולר, הלא הוא רובוקופ בכבודו בעצמו. את רובין מדובב את אריאל וינטר ממשפחה מודרנית, ולתפקיד הג'וקר אחד הליוקים הגאוניים אי פעם, מייקל אמרסון הקריפי, שזכור לנו לטובה בתור בן מהסדרה אבודים. אין ספק שמדובר באחד מסרטי האנימציה האהובים עליי. קחו בחשבון שמדובר בסרט מאוד אפל ואכזרי, אבל ללא ספק מדובר באחד הסיפורים המעניינים והמוצלחים ביותר של באטמן שיצאו אי פעם. בפרק הבא נשאר בעולם של DC ונזכור סרט אנימציה נוסף שבקרוב יקבל גרסה מצולמת למסך הגדול. אני מדבר על הסרט Batman Assault on Arkham, שאותו תוכלו לראות כהכנה לסרט Suicide Squad. מקווים שנהנתם, נתראה בפעם הבאה.